לחיים ונחשון שבא באטרף, לילות לבנים את הסניף לא עוזבים וכמה אל העבוד הרב. האווירה שבסניף ממכרת אותי, לא יכול לצאת משמה, ואחרי כל צביעות עם דלקת ריאות אז תדליקי את הדוד יממה. חודש ארגון תשפ"א, חודש של עשייה, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, מוצגת של העליון, וכולם שמחים לאללה. חודש ארגון תשפ"א, השיא של השנה, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, מוצגת של העליון, ותומר עם סולו יאללה. השבוע התקציב כבר גמור, הספרייה שהפכה של הצוות. האווירה שבסניף ממכרת אותי, לא יכול לצאת משמה, ואחרי כל צביעות מתדלקת ריאות אז תדליקי הדוד יממה. חודש ארגון תשפ"א, חודש של עשייה, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, מוצגת של העליון, וכולם שמחים לאללה. חודש ארגון תשפ"א, חודש של אווירה, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, מוצגת של העליון, ותומר עם סולו יאללה. עליו שבוע בוא! איזה חודש ארגון יאללה! וואי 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 וואי! היא מלא פה! חודש ארגון תשפ"א, חודש של עשייה, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, מוצגת של העליון, וכולם שמחים לאללה. חודש ארגון תשפ"א, חודש של אווירה, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, מוצגת של העליון, וכולם עם תומר יאללה. חודש ארגון תשפ"א, כמה שרוח בא, וזה קורה רק בצנצנה. כולם בשיגעון, ושק בהיריון, וכולם עם תומר יאללה.